נפתלי, כמה זמן לדעתך הממשלה הנוכחית תחזיק מעמד? הממשלה תחזיק מעמד, כמו שאתה רואה את התוכנית ארץ נהדרת, ככה. תחזיק מעמד, הדבק, הדבק, השנאה זה היום הדבק הכי חזק שיש. תחזיק מעמד, כוחד יוותר על השני, לשני, והכל מה שנקרא מסחרה יהיה פה. זה לא מדינה ולא ממשלה. איפה? מי יכול? בנט יישב עם עבאס, עם מרב מיכאלי, עם אחמד טיבי. איזה רשת? זה לא רשת דייגים. זה רשת של ציידים. הרשת הזו לפתה את בנט. בעיוורון, תמיד הוא לוקה בעיוורון עכשיו כדי לשבת בממשלה. אז לא אכפת לו מה שיהיה. יש לו שנה וחצי, יעשה אותה, ואחרי זה מה שיהיה, יהיה. אז ככה הממשלה הזו לא תתפרק, ואין לה שום סיכוי להתפרק. למרוב השנאה שיש לביבי, היא תחזיק מעמד. ביבי המלכד והמאחד אותה. ואנחנו העם, אנחנו נסבול. אנחנו מאוד מאוד נסבול מהשלטון הזה. שלטון מנסור, זה לא בנט ולא כלום. בנט על בובה, על חוט. אתה מבין? פה מי ששולט ולוקח את הכספים זה מנסור עבאס. שיכנס לעם ישראל, יש לנו שר פרג', יש לנו את מנסור עבאס, זאת ממשלת ישראל, שאפילו בן גוריון לא חלם עליה. כל ההתיישבות וכל זה לא חלמו על המדינה הזו, וזה הנה, יש מאין מה שנקרא. אתה מבין, הערבים צועלים ושמחים, שמחים, תראה, ביבי הלך, יש ראיסי, בפרס, שמים לו זין, קצוץ עלינו. לא פוחדים, כשהיה נתניהו, פוחדים, הם נכנסים תוך המגירות שלהם. אנשים היו מתרוממים מקומות, כל המדענים האלה. והם פוצצים אותם, המוסד נותן הוראה, יאללה, לחסל, להשמיד אותם. מי שרוצה להשמיד אותנו, הגיע הזמנך שאנחנו נשמיד גם אותך. תגובת בנט, מה יירש? יש בלונים, יעשה לנו הצגות עכשיו? זה בתיאטרון זה. ביבי, פחדו ממנו. כמו שהשמאל פחד מביבי, אז תאר לך מה הערבים, מה פחדו ממנו? פוחדים הבן אדם הזה, זה בן אדם שעם פוטין יושב ראש בראש ומדבר איתו בגובה העיניים. אומר לו פוטין בוא, לוקח אותו לגן סאקר. עוד מה אתה עושה איתו גם מנגל שם. אז אתה יכול לזלזל בביבי? אנחנו לא מדינה אירופאית, אנחנו במדינה במיטליסט, מזרח התיכון. אנחנו צריכים לא רק רודן, אנחנו צריכים אנשים כמו פוטין שיהיה פה. עד שיהיה שלום, בסדר, שתשב לי מרב מיכאלי, אם יהיה שלום, מה אכפת לי? מה האתגר הכי גדול של הממשלה הזאת? האתגר? קודם כל לעזור לקשישים, זה א'. לקשישים, לעזור להם, לבעלי העסקים הקטנים שסבלו מהקורונה. לעזור להם, פשוט לעזור. תראה, הדור הזה של שהיום קוראים להם קשישים, אלה חיילים שהיו בששת הימים. אלה הגנו על המדינה. אנחנו שוכחים, קח לך דוגמה את סעדיאן. מי היום מדבר עליו? נלחם על החיים ועל המוות, כשם שנלחם בזמנו למען מדינת ישראל. היום הוא נלחם על החיים שלו, לפני כן. הסעדיאן הזה נלחם על החיים שלי, על החיים של הילדים שלי, של ההורים שלי, הוא נלחם. פוסט טראומה, עכשיו מה? הוא נלחם על החיים שלו. מישהו הולך לדבר, מרב מיכאלי תלך לבקר אותו, אחמד טיבי, מנסור עבאס, הם הלכו לבקר את הפצועים שלהם. במוקטעה, שמה הם יודעים לבקר. בקבר ערפאת, כאילו הם עולים למירון, להבדיל, כאילו קברי צדיקים. זה לא ממשלה. ניר, לא זאת, לא ממשלה.
וצדק ידידי מיכאל נחום, צדק שאומר זאת לא ממשלה, הולכת פייפל. ואתה צודק מיכאל, כל מילה לפני כן חזית אותה. מיכאל, אתה ענק, גדול. תגיד נפתלי, אתה חושב שוועדת החקירה לאסון הר מירון תחפש אשמים או שתמצא פתרונות שימנעו את האסון הבא? תשמע, כולם אשמים. כולם אשמים, בראש ובראשונה זה האדמו"ר אשם. הוא ישב בפתחה, בטריבונה שלו. ישב, הדליק והכל, ואחר כך הם מה שסבלו. זה העם שלו, הוא אשם. לא צריך בכמויות כאלה. הם השתלטו על ההר, למה לא המזרחים? איפה היו המזרחים? המזרחים היו באוהלים, כשם שהם, הסבא שלהם היה באוהלים, הם באוהלים במירון הכל. אלה יושבים באומה שטריימל ובכל זה חגיגות. חגיגות, מה מחפשים אשמים? האשמים הם האדמורים. איך אתה נותן לצור מרעיתך כל האנשים שלך, חמולה? וזה לא שזה, זה אחד. קבוצה אחת שהשתלטה על ההר. אותם צריך לשפוט. כי הם כוח, אם לא תיתן לה, הם יפילו את הממשלה. ואותו דבר אני חוזר, הנה מנסור עבאס חדש. לא תיתן לי, אין ממשלה. אין ממשלה. אתה יכול על הדבר הזה אם אתה יושב על הכיסא? ואם אתה שר ולפיד מחכה למשמרת שלו, אז יתנו, יבלעו, ומי יסבור? לקשישים. מי יסבור? לעם, יסבול. יוצא לך ליברמן, אתה שם את ליברמן על השיבר, שר האוצר, שהיה לו משפטים, שהיה לו זה. את זה אתה שם, שר האוצר. מילא אם תשים אחד מאנשי מרץ, אני אגיד וואלה, הוא ייתן לערבי כשם שייתן ליהודי. אתה שם את הרוסי הזה? אתה יודע מה הוא היה שהוא בא לארץ, הוא היה בודיגאד, שומר בפאפ, באוניברסיטה העברית, הוא היה שומר, דורמן מה שנקרא. כמה היה שונא מזרחים, אם היה בא מזרחי לבר, ואפילו יש לו חברה סטודנטית, בר האתונה, קוראים זה, היה מפוצץ אותו, היה אלים. הבן אדם הזה היה אלים, שמו אותו בשער של הפאפ. בהר האתון, בהר הצופים, היה מקטע מזרחים. עכשיו שמת אותו על הברז, על השיבר. אם כבר הזכרת את השיבר, תגיד, מה הדבר הכי חשוב שצריך להיכלל בתקציב המדינה? בתקציב המדינה, מי שעשה כסף בזמן הקורונה, שעלו לו את המיסים. שעלו לו, אנשים פה, כל אחד מסתכל, איפה אלה בבעלי הסופרים וכל זה עשו מיליארדים. אני כבר לא מדבר איתך במיליונים, מיליארדים עשו. מיליארדים, רמי לוי וכל אלה קונים חברות תעופה, קונים זה. השתלטו. יוחננוף, סופרסל, כל אלה עשו מעם ישראל מיליונים. הייתה בעלה, הייתה בעלת פניות. איפה נשמע בעולם? שלוש בלילה יש תור לסופר. תור לסופר בשלוש בלילה. במלחמת העולם השנייה באנגליה לא היה, שהיו מפציצים. תור לסופרים. אז מאלה לא תיקח. באו נותן לך תרומה 100,000 משתיק. אני תורם לחברה ומודיע ומביא מצלמות איתו והכל. לא יודע, אתה מבין? מפה צריך להכות אותם. כשם שהם היכו את העם בשעת משבר, מצצו לו את הדם, הגיע הזמן. אבל ליברמן, הוא מדבר על מושחתים, היו לו כמה זה, הבת שלו במיליונים. לא חוקרים. אתה מבין? יש לך בת שזה מיליונרת בת 23, מה קרה? כל האוליגרכים הרוסיים, חברים שלו. אתה מבין? ניקול ריידמן לא פינקה אותה, התחיל להגיד את משרתת. הוא היה חבר טוב של בעלה. אתה מבין? זה ליברמן. לא פוחד משום אדם.
להיות נייט עם כל הזה שלו, לא ערבית, לא כלום, רוצה לטרנספר לעשות להם, טייבה, קלנצואה, תראה מה היום הוא יושב איתם. למה? הוא יושב על השיבר. קנה לו כבר כפפות בשביל לפתוח את השיבר. אתה מבין? נפתלי, מה אתה חושב על גיוס חרדים? תשמע, בוא אני אגיד לך משהו. הכל השם, הכל השם בן גוריון. בן גוריון הפיל את המדינה, ובן גוריון עם החבר'ה שהולכים אחריו, הם ישמידו את המדינה. בזמנו הייתה ועדת פיל, שהיה המוראות בתרפד, הוקמה ועדת פיל, הלורד פיל. עכשיו כל הדתיים שהוא בא לפה, זה השבעה חודשים, את ההסדר, שיחליטו בכ"ט בנובמבר אם תקום המדינה. באו כל הדתיים לבן גוריון, אמרו לו, תשמע, אנחנו נעשה הפגנות אצל לורד פיל, שלא תקום המדינה הזו. אמר להם בן גוריון, אז מה, אנחנו צריכים מדינה, מה יהיה, אל תפריעו. אמרו, אם תקום מדינה, שאנחנו לא נתגייס לצבא. אמר להם, תשמעו, בשביל להשתיק את העם, בואו נחתום על 400 בחורי ישיבה שכאילו לא ילכו, כאילו יש הסכם בזה. והנה, וזה עד היום. פחדו שהם לא יפגינו בוועדת פיל. הלו, מה הייתה המטרה של ועדת פיל? לחלק את הארץ. זאת אומרת, לחתוך את מדינת ישראל, חלק לערבים וחלק ליהודים. ואז זה מה שעשו הדתיים, אתה מבין? הכניעו את בן גוריון. הוא היה עומד על הראש, עכשיו על הכתף עשו אותו. אתה מבין? והוא גם קצת נפשית, הוא לא היה בסדר. התחיל יוגה, לעמוד בשפת הים על החול, רואים ראש ממשלת ישראל עם הרגליים למעלה, תמונות בכל העולם, אמרו, מי זה הדמיקולו הזה? אתה מבין? לא הייתה לו ממלכתיות. תראה, אצלי בבית היה תמונה של בן גוריון. אז כל התימנים, כל זה אהבו את מפאי. תמיד הייתי אומר לאבא, אבא, למה דוד דוד לא בא? אתה מבין? על בן גוריון. עזוב, בדיקת המזרחים. הוא היחידי שדיקה אותם ונתן להם סוכריה. אתה מבין? הוא כתב מכתב לאבא שלו. זה יצא, אתה מבין? בגזרה עוד כמה זה. כתב מכתב לאבא שלו. אמר לו, אתה מאמין, הוא ראה את התימנים, בן גוריון. הוא אומר לו, אתה מאמין שיש חורים יהודים? אתה הבנת? יש מסמכים, זה לא עושה דבר שהמצאה. אתה מבין, הוא בא מרוסיה. מאיפה הוא מכיר, אתה מבין? זה אותו דבר. פרס, בא מבלרוס. מה הפירוש המילה בלרוס ברוסית? זה רוסיה הלבנה. תגיד למזרחי רוסיה הלבנה, הוא יחשוב זה מוסקווה וזה, הוא לא ידע שזה בלרוס. בל לרוס, רוס זה כאילו רוסיה וזה. אתה מבין? ושמה גם כולם. יש לך מוסלמים עם עיניים כחולות. לבנים, בלונדינים, אתה מבין? ופרס הייתה לו אישה אחת כזו שהיא מוסלמית, בלונדינית עם עיניים, האימא של פרס. ואבא התחתן איתה. זרק אותו מסכן בגיל אפס אצל הסבא, גדל אותו, אתה מבין? טוב שעשה לו גם ברית מילה. אבל זה הולך לפי האימא, אם הוא יהודי או לא יהודי. אתם לא... אבל הסבא היה רב כזה בבלרוס, הכל הסתדר. מאיזה מינוי בממשלה אתה הכי מרוצה? מינוי, תגיד מינויים. מינויים שאני הכי מרוצה? כן. בוא למנסור עבאס. למה? בוא! זה יציל את מדינת ישראל.
רק מנסור עבאס. הוא יציל. היום השמאל בא ורואה מי יש לה שמן הזה, הדבא הזה, הדלעת הזה. שיראה מי בנט. אתה לא יכול עכשיו להעלים אותו. יושב לך בוועדות, יושב בוועדה. אתה יודע מה זה ועדה? זה כמו יותר משר, הוא יכול להזמין את השר. בוא תן לי הסברים, זה ועדה. זה שאתה שר, זה לא אומר שאתה לא תקרא לוועדה. יכול להזמין את שר הפנים, למה מקים את האחים שלי? מה קרה בדיר אל-אסד? יזמין את המפכ"ל, יגיד לו למה נתת הוראה שהשוטרים יהיו מעלות? מה הוא יכול לעשות? זה ועדה. אז מזה אני מבסוט מנסור עבאס. וממה אתה לא מבסוט? אה? מאיזה מנוי אתה לא מבסוט? מכולם לא מבסוט. מכולם. מי יש פה? מה אני שונא ישראל? אני לא שונא ישראל. אתה שואל אותי שאלות. לא לעניין. מי שאוהב את מדינת ישראל, מתרחק מהממשלת הזדון הזו. זה לא מתאים. אתה אומר לי, ממי? לדעתך צריך להגדיל את הגירעון של המדינה או להגדיל מיסים? כמו שאמרתי, כפי שאמרתי, רק מיסים, מי שיש לו כסף, פשפשו, טוב. מיסים, להטיל מיסים, מה זה גירעון? על מה גירעון? יש במדינה. אנחנו מבחינת, מתוך 149 מדינות בעולם, אנחנו מקום 12 מבחינת העושר. שאנשים מאושרים, מקום 12 מ-149. בזכות מי? ביבי. אנחנו מדינת ישראל, מקום 12 בעולם, מבחינת העושר. אז מה רוצים פה במדינה? זה לא אני קבעתי, זה האום. שמדינת ישראל מ-149 מדינות היא מקום 12. יש הוכחות, זה לא אני, זה האום. לא תגיד אני ביביס שאני אומר את הדברים האלה. זה האום. אלינה ומיכאל ודניאל, אוהב אתכם מאוד מאוד.